אנוכי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. שלום רב לכל המשתתפים איתנו בשיעור בדבר מלכות. והשבוע אנחנו נתייחס לדבר מלכות של מטות מסעי. אמנם הקביעות של פרשתנו בשנה זו, תשס"ח, היא שמטות מסעי הן פרשיות נפרדות, ולכל אחת מהן יש מסר משל עצמה. אבל בשיחה הידועה של דבר מלכות בשנת תשנ"א, קביעות השנה הייתה באופן כזה שמטות ומסעי היו פרשיות מחוברות, וגם מזה הרבי שליט"א מלך המשיח לומד הוראה בעבודת השם, ובפרט בעניין העומד על הפרק, הגאולה האמיתית והשלמה. אם כן, כך אומר רבי שליט"א מלך המשיח: מהעניינים המיוחדים דיום שבת קודש זה, שבו מסיימים ספר במדבר, ספר רביעי שבתורה, שסיומו מהווה גם סיום כל התורה. נשמע קצת מוזר, אנחנו מכירים את התורה באופן של חמישה חומשי תורה. ובכל אופן, אומר הרבי שליט"א מלך המשיח, יש בפרשת מסעי סיומת של ספר במדבר, ובעצם בכך סיום כל התורה כולה. מדוע? כיוון שספר משנה תורה, ספר דברים, ומשנה תורה הוא חזרה של משה רבנו, שחוזר וכולל את כל דלת הספרים שלפניו. הדבר בא ללמד על החשיבות של סיום הפרשה של מסעי, שבזה מסיימים את ספר במדבר. ולאחרי זה מכריזים בקול רם ובשמחה כמנהג ישראל: חזק חזק ונתחזק, שמורה על החוזק והתוקף דבני ישראל בכל ענייני התורה. ועד שהחוזק גופה הוא באופן ג' פעמים חזק חזק ונתחזק, שיש בו העילוי והשלמות בתלת הזמנה וחזוקה. כלומר, כשאנחנו מחפשים לראות את המיוחד ומאפיין כל פרשה, והרי כל פרשה יש לה עניין מיוחד, ומכל שכן וקל וחומר שכל דבר בעולמנו יש בו משהו מיוחד שאין אותו באחרים, שהרי לא ברא הקדוש ברוך הוא דבר אחד לבטלה. בוודאי שאם ישנם שני פריטים מסוימים, כל אחד מהם יש עניין מיוחד שאין בשני. ודאי וודאי בפרשה בתורה, שזה כי הם חיינו ואורך ימינו, וזה הנקודה העיקרית של ההתהוות כולה, עניין התורה, היא המיוחדת איתו יתברך. בוודאי שבכל פרשה שבה יש משהו מיוחד, ובפרשתנו הדבר בולט בפרט בנקודת הסיום. דווקא סיום הפרשה, שמהווה לא רק סיום של פרשה פרטית אחת בתורה, אלא מהווה סיום של ספר, ספר במדבר, ועל פי דברי הרבי שליט"א מלך המשיח, אנחנו עומדים בעצם בסיום של כל התורה כולה, כיוון שספר דברים הוא מהווה חזרה. ובסיום הפרשה, בסיום הספר, נוהגים כמנהג ישראל לומר חזק חזק ונתחזק, אמירה שכל כולה עניינה של הוספה וחיזוק בעבודת השם. וידוע כלל ההלכתי, בתלת הזימנה הווה חזוקה, כאשר דבר מסוים נעשה שלוש פעמים, יש בזה תוקף, תוקף על פי תורה, ובמילא הדבר הזה יש גם כן השלכה במציאות, כיוון שכל המציאות כולה מתהוות על ידי התורה. הסתכל קודש הבריך ובורייתא וברא אלמה. אז כשיש עניין של תוקף בתורה, הדבר מקבל ביטויו גם בעולם. וצריך להבין הקשר והשייכות לסיום ספר רביעי שבתורה לתוכנו של הזמן. אנחנו לא מסיימים את ספר התורה הרביעי, את ספר במדבר, באופן שהוא מנותק מהמציאות של זמן ומקום. אנחנו מסיימים את זה בזמן מסוים, בשנה מסוימת, בתקופה מסוימת בשנה, וגם מכך צריכים למצות את ההוראה בעבודת השם. לעולם מסיימים את ספר רביעי בשבתות שבג' השבועות בין המצרים. ובכמה שנים, בשבת ראשון שבתשעת הימים, דלכאורה הזמן דגימל השבועות, בפרט תשעת הימים, קשורים ממעמד ומצב של חלישות בקדושה, הפך ותכלית, דחזק חזק ונתחזק. כלומר, העובדה שאנחנו בהשגחה פרטית מסיימים את ספר במדבר, את פרשת מסעי, דווקא בתקופה של שלושת השבועות, תקופה שבתולדות עם ישראל נחשבה כתקופה קשה, אם אפשר להתבטא כך, או תקופה על כל פנים שמזכירה מאוד מאוד את החורבן, שרי תחילתה של התקופה בי"ז בתמוז, פריצת החומות, ולאחר מכן סיומה של התקופה הזאת הוא בחורבן בית המקדש, תשעה באב. בוודאי ששלושת השבועות האלה בתולדות עם ישראל היו זמן שנקרא בין המצרים. אבל, כפי שהרבי שליט"א מלך המשיח מביא בשיחות קודמות ובשיחות הבאות, ישנו עניין שחל בו שינוי בדור שלנו. כנגד התחושה של אבלות וחורבן שליוותה את בני ישראל בתקופה הזאת של שלושת השבועות,
אנחנו עדים לכך שהקדוש בוחר באופן יזום מצידו יתברך לקבוע את חג הגאולה של הרבי הקודם, נשיא הדור, נשמה כללית, ראש בני ישראל, דווקא בחודש תמוז. ללמדך שחודש תמוז הוא בעצם מתחיל להתגלות כחודש של טוב, כחודש של גאולה. והרי תחילת בין המצרים היא דווקא בחודש תמוז. ומכאן עד לקיום הנבואה בזכריה והצום הרביעי וצום החמישי וכו', יהיה לבית יהודה לששון ושמחה, למועדים טובים, הדבר הזה הוא כבר מתבקש מאליו, כיוון שאנחנו כבר הגענו לשלב שמתברר שההעלם והסתר על המועדים האלה, י' בתמוז ותשעה באב, הולך ונמוג, ובמילא הולך ומתגלה יותר ויותר העניין החיובי, העניין האלוקי שטמון במועדים האלה. שהרי אדרבה, שני מועדים אלה היו מלכתחילה מיועדים להיות ימים טובים לישראל. אלא כדרכו של האדם שמאירים לו באור גדול מדי ואינו כלי לקבל את זה, הוא מדווח על צרה במקום צוהר, במקום שהוא יאמר שאכן יש לו אור, הוא מדווח שיש לו צרה, כיוון שהאור הוא עוצמתי מדי ומסנבר. אבל לאחר עבודת בני ישראל במהלך הדורות, על ידי מסירות נפש של אבותינו, זיקחו כבר אבותינו ועד לימינו אלה את העולם כולו, והעולם כבר מוכן לקבל את האורות המיוחדים האלה של זמן הגאולה, ולכן הולך ומתגלה שגם י' ז' בתמוז וגם תשעה באב אלה הם חגים שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד רוצה את רצון לבניין בית המקדש, כך שתקופת שלושת השבועות היא לא בהדגשה של חורבן, אלא להפך, היא בהדגשה של הגברת הציפייה שהנה אוטוטוט וכבר בית המקדש השלישי יורד בנוי משוכלל מן השמיים. ולכן, שואל הרבי שליט המלך המשיח, לכאורה, העניין הזה של אמירת חזק חזק ונתחזק, שהיא לא עניין של תפילה, אלא עניין של קביעת עובדה, היא לכאורה לא מתאימה בהסתכלות הראשונית, שכפי שפעם נהגנו להסתכל על שלושת השבועות, היא לא מתאימה לתקופה. שלושת השבועות מבטאים חולשה, חולשה של קדושה לצערנו לאום אל עמי אמץ, דווקא היד של אדום גברה, ודווקא בתקופה הזאת נחרב בית המקדש, ולכאורה עניין האלוקות מתעלם בעולם. והנה דווקא בתקופה הזאת אנחנו מסיימים ספר רביעי, וכפי שנאמר מקודם מסיימים בעצם את כל ארבעת הספרים, כל התורה כולה, ודווקא אז מכריזים חזק חזק ונתחזק. אמנם לכאורה יש מקום לומר שהיא הנותנת, אדרבה. כיוון שזמן זה קשור עם מעמד ומצב של חלישות, מודגש יותר הצורך וההכרח בחיזוק דחזק חזק ונתחזק. היה אפשר לתרץ ולומר שהיא הנותנת, כיוון שזה זמן של חלישות, לכן אנחנו מאחלים לעצמנו בוא נתחזק כדי לעבור את התקופה הקשה הזאת. אבל יותר נראה לומר שהחיזוק עצמו קשור עם תוכנו של הזמן, ולא שהחיזוק הוא הפכו של הזמן, והזמן מדגיש רק את הצורך להפוך אותו, אלא כמודגש בשמו של יום השבת, שנקרא שבת חזק, השבת שבה מסיימים את הקריאה בתורה, את הספר במדבר, היא נקראת שבת חזק, ללמדך שהשבת עצמה היא עניין של חוזק, ואדרבה היא מבטאת את העניין של החיזוק של מעשינו ועבודתנו, של צד הקדושה בעולם בקיום תורה ומצוות. ולכן מצד המתאים או לא מתאים, היה מתאים יותר שאמירת החזק חזק ונתחזק תהיה בזמן שעם ישראל נמצא אדרבה בשלב של עלייה, בשלב של התחזקות. יובן בהקדם הביור בקשר ושייכות של חזק חזק ונתחזק לתוכן הפרשה שבה מסיימים את הספר, כיוון שהכל איתו ידברה והכל הוא בהשגחה פרטית, אין דבר קורה בעולמנו לחינם ולא באופן מקרי. בוודאי שכשבאים שני עניינים אלוקיים בציר המחבר ביניהם, בוודאי שישנו קשר. ולכן הפרשיות מתות מסעי, כשהם יוצאים בדיוק באמירת חזק חזק ונתחזק בשלושת השבועות, יש קשר ביניהם. כדי להבין את העניין הזה, אומר הרבי שליט המלך המשיח, בואו נתבונן בחיבור הזה של מתות מסעי. אמנם בשנה הזאת תשס"ח שתי הפרשיות הן נפרדות, אבל גם סמיכות הפרשיות שביניהם גם היא מלמדת, ומתחזק הקשר ביניהם באותה שנה שבה שני הפרשיות ממש מחוברות לעומת השנה שלנו, אבל גם המסר מאותה שנה מבטא את העניין כשלעצמו. והרבי מלמד מה נלמד ממתות ומה נלמד ממסעי. עניין החוזק והתוקף
חזק, ובפרט ג' פעמים חזק, הוא שייך לכאורה לפרשת מטות. כדי להבין את העניין הזה, אומר רבי שליט"א מלך המשיח, בואו נתבונן קצת יותר. יש כאן לכאורה שאלה. כיוון שהאמירה של חזק, חזק ונתחזק, היא נאמרת בסיום הפרשה השנייה, מסעי. ואילו דווקא אם אנחנו מחפשים שם של פרשה שמבטא חוזק, על פי העיקרון שכדי שזה יהיה תואם, אז החוזק צריך לבוא בתקופה או בפרשה שהיא מבטאת חוזק, היה צריך לו לסדר כך שסיום התורה יהיה דווקא בפרשת מטות. מטה זה אמצעי שלטוני, ביטוי לשלטון. גם המילה עצמה מבטאת מטה, עניין של חוזק, מקל יבש או שרביט שעשוי מאיזשהו חומר קשיח. ולכן היה יותר לכאורה מתאים שדווקא בהקשר למטות, שם יופיע עניין של חזק, חזק ונתחזק. כי מטה מורה לחוזק ותוקף בל ישונה, בדוגמת המטה כפשוטו שהוא חזק וקשה, עד שמטה הוא לשון ממשלה ושררה. כלשון הכתוב, מטות עוז אל שבטי מושלים. לעומת זאת, מסעי מבטאת ניידות, מבטאת תזוזה, מבטאת אי עמידה במקום אחד, שזה עניין המסעות. עניינו הליכה והנסיעה ממקום למקום שאינו עומד על מקומו, אלא הולך ונוסע למקום אחר, ועד להליכה ונסיעה אמיתית, שבעבודת השם משמעה עקירה ממקום אחד ועלייה לדרגה השנייה שהיא בעין ארוך. אם כן, העניין הזה של מסעי, הרי זה להפך לכאורה מעניין החוזק והתוקף באופן שבל ישונה. אם מטה מבטא עמידה עיקשת איתנה יציבה במקום אחד, מסעי מבטא בדיוק את העניין ההופכי שלו. ולכאורה המסר מחזק חזק ונתחזק בא לומר לנו להיות איתנים בעמדותינו בעבודת השם, לא לתת ליצר ולכל מיני נתונים חיצוניים להזיז אותנו מעבודת השם. היה מתאים אם כן של חזק חזק ונתחזק יהיה דווקא בפרשת מטות. ומזה שההכרזה חזק חזק ונתחזק היא לעולם, גם כשמטות נושא מחוברים, היא תמיד בסיומה של פרשת מסעי דווקא, משמע שהתוכן של חזק חזק ונתחזק שייך בעיקר לפרשת מסעי, שהרי בהשגחה פרטית ועל פי מנהג ישראל אומרים דווקא את החזק בסיום פרשת מסעי. כדי להבהיר את זה, הרי במקדים עוד עניין ומלמד אותנו, ויש לומר הביור בזה. חזקה שהיא במספר שלוש, כמו לשון חז"ל, בתלת הזימנה וחזוקה, ובפרט חזקה משולשת, חזק, חזק ונתחזק, זה מדגיש את החוזק והתוקף. אבל היכן הוא מדגיש את החוזק והתוקף? במציאות שיש מנגדים, ואז נדרש גילוי החוזק והתוקף. שהרי במציאות שאין בה שום התנגדות, אין צורך לציין שמישהו חזק. לשם מה לציין שהוא חזק? היכן מתבטא החוזק שלו? אין הרי שום עניין של התנגדות. וכידוע על פי אותו עיקרון שמספר אחד מורה על מעמד ומצב טוב מלכתחילה, רק טוב וקדושה. בראשית הבריאה, אז הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, לכן לא כתוב וערב בוקר יום ראשון, יום אחד. כיוון שהקדוש הוא יחיד בעולמו, ובמילא אין שום עניינים שמהווים ניגוד בעצם קיומם. אבל ביום השני מתחילה הניגודיות, עצם העובדה שיש גם מציאות של נבראים באופן כזה שהם נפרדים מאיתו יתברך, כאן מתחילה השוני הזה בין הבורא לנברא, מתחיל ליצור את המתח כביכול, ואז יש לנו כאין מחלוקת, ויש כבר שני עניינים, יש כבר שתי דעות. מספר שניים מורה על מחלוקת, התחלקות, בגלל מציאותו של המנגד. מנגד לאו דווקא מעצם זה שהוא רוצה להיות רע, אלא מעצם מציאותו כלא בטל ומוחד עם השני, הרי שיש לך כבר דעה שנייה, יש לך מציאות של ניגוד. ואילו מספר שלוש מורה על החוזק והתוקף דקדושה גם במעמד ומצב של ניגוד. כפי שאמרנו, כשיש אחד אין שום חידוש בזה שהוא חזק, כנגד מה הוא צריך להראות את חוזקו, ומי באמת אומר שהוא חזק? לעומת זאת, כאשר יש שניים, כאן מתחיל העימות, וכאן צריך באמת להגביר כוח כדי להתגבר על הצד השני. מספר שלוש, מצב של שלוש, מבטא את הניצחון יבוא השלישי ויחיה ביניהם, כאשר למרות שהיה ניגוד, השלישי הדרגה הגבוהה, שהיא למעלה משניהם, היא החליטה, היא פסקה מה לעשות. אם כן, בחוזק ובתוקף שבמספר שלוש, שזה בעצם יבוא השלישי ויחיה ביניהם, ישנם שני אופנים. יש כאשר ההכרעה באה מצד העליון, היינו חוזק ותוקף המשכת אור הקדושה למטה בכל מקום, גם במקום שיש ניגוד, וזה מצד גודל מעלת האור שבלי גבול.
אם ניקח למשל כדוגמה את המצב של בני ישראל ערב מתן תורה, בדקות שלפני מתן תורה, כאשר הם רואים את הקולות וברקים, כאשר הם שומעים ומתרשמים בצורה בלתי רגילה שכאן עומד להיות גילוי שהוא למעלה מטעם ודעת, התגובה שלהם היא תגובה שהיא לא מתוך ניתוח, אלא תגובה הטבעית ביותר, וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. זאת אומרת, האור האלוקי פועל בהם ביטול מוחלט. האור האלוקי לא מתחיל לשכנע אותם, לא מתחיל להסביר להם, אלא עצם התגלותו של האור האלוקי היא פועלת ביטול על בני ישראל. יותר הדבר בא לידי ביטוי באמירת עשרת הדיברות. גם כאן הקדוש ברוך הוא אומר את עשרת הדיברות, הוא לא מתחיל להיכנס לראש של כל אחד ואחד ולהסביר לו בהתאם להבנה הפנימית והפרטית שלו מה המשמעות של כל אמירה ואמירה. התוצאה של גילוי אלוקי בעשרת הדיברות היא פרחה נשמתם. זאת אומרת, יש כאן גילוי אור מצד העליון, העוצמה היא ללא עוררין, אין ספק, התוצאות של העוצמה ניכרים ביותר, יש בה רק חיסרון אחד, קשה לומר שזה נתפס ונקלט בחושי התחתון, כיוון שהתחתון איבד לגמרי את החושים שלו. אז ביטול יש כאן, אבל הדבר הזה עדיין לא הופנם ולא הפך להיות חלקו של התחתון, אלא זה כתוצאה מהעליון. ואם רואים על התחתון ביטול, זה לא ממנו, זה כתוצאה מגילוי האור האלוקי. זה העניין כאשר צד העליון הוא הבולט. אבל יש שההכרעה באה מצד התחתון, שעבודת העלאת התחתון, העלאה ממטה למעלה, היא באופן של חוזק ותוקף לבטל את המנגד ויתירו להפכו לקדושה. יש כאשר התחתון הוא נדרש כמעט ללא סיוע גלוי מצד למעלה, הוא נדרש בעצמו להתמודד עם הניסיונות שמעמידים בפניו החברה המסביב, העמדה של הזולת, ובכדי לנצח הוא חייב לגלות את כוחותיו הוא, והוא גם כן חייב להתמודד עם הטענות וההסברים השונים של הצד השני, הוא צריך להיאבק איתו ולהאחז איתו, וכל המתאבק עם מנובל מתנבל עמו, אבל בסופו של דבר שהוא מנצח זה ניצחון שלו. התחתון הוא זה שניצח, כיוון שכאן היה גילוי כוחו של התחתון, הסיוע מלמעלה הוא היה סיוע עקיף ובלתי נראה. ההכרעה הזאת, אם היא באה מכוחו של העליון או אם היא באה מכוחו של התחתון, זה בעצם הם שני קווים בעבודת השם הנקראים העלאה והמשכה. כאשר הדברים הם באים מצד מלמעלה, זה המשכה מלמעלה עם כל המעלות והחסרונות שיש לדבר כזה, ואם הם באים מצד התחתון, מצד העלאה, אז יש כאן את העניין של עבודת התחתון בהדגש עם המעלות והחסרונות שבזה. וכמובן הרב לא בא לדבר איתנו על מושגים מופשטים, אלא הרב רוצה להבהיר לנו את המשמעות, איך שזה מתבטא בפרשיות השבוע במתות מסעי ובסיום הספר, ובעיקר איך זה בא לידי ביטוי בעבודת השם. ובית אופנים אלו של האם התוקף בא מצד העליון או בא מצד התחתון, הם מרומזים בחזק של פרשת מתות מסעי. החזק דפרשת מתות הוא החוזק והתוקף שמצד העליון. ודבר משה אל ראשי המתות וגומר, זה הדבר אשר ציווה השם. מדובר אם כן, מדגישים את העניין של החוזק, זה בא בידי ביטוי במילה מתה ובתפקיד המיוחד של ראשי המתות, ראשי השבטים. זהו החוזק והתוקף דהמשכת ציווי השם גם במקום שיש ניגוד. החזק דפרשת מסעי הוא החוזק והתוקף שמצד התחתון, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים. בני ישראל הם אלה שנוסעים ועוברים בתוך נבחי המדבר, נפגשים עם תופעות שליליות למיניהם, צריכים להתעמת איתם ולנצח. כשהם מגיעים למקום מסוים ששם ישנה אווירה של הפך הקדושה, בני ישראל צריכים להתמודד עם העניין הזה, ועד שבסופו של דבר הם מנצחים, ממשיכים הלאה. עבודת הבירורים, לכן העבודה הזאת זוהי עבודה איטית יותר, היא מתבצעת בהתאם לקצב של התחתון, לכן זה נדרש למבית מסעות, אבל בסופו של דבר נעשה כאן בירור יסודי, הן בנפשות בני ישראל, והן בעבודת הבירורים בעולם שבהם פעלו בני ישראל.
אם כן, החוזק, דה פרשת מסעי, זה החוזק והתוקף שמצד התחתון אל מסע בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים. החוזק והתוקף שבעבודת בני ישראל בבירור ועלת התחתון. שלמרות השינויים וחילוקי הדרגות שבפרטי המסעות במדבר לפי ערך מעמדו מצבו של התחתון, הם נמצאים תמיד בתנועה של הליכה ונסיעה ממצרים, מהמיצרים. מהמיצרים והגבולים של התחתון הם עולים אל המרחב העליון לארץ ישראל, מרחב דקדושה. אם כן, עבודת התחתון היא על העם ממטה למעלה, עבודה שבאה בכוח העליון זה עבודה של מלמעלה למטה. ברוך אתה אדוני אלינו לעולם שהכל נהיה בדברו. על פי זה יש לבאר את השייכות דחזק למסעי דווקא. כיוון שהחוזק והתוקף במקום שיש ניגוד מודגש יותר בבירור התחתון. כיוון שכשהדברים באים מכוח העליון, התחתון הוא נעלם, נעלם באלף, נעלם דום, נעלם בעין, כיוון שכל מציאותו בטלה אל מול האור האלוקי. ולכן עוף לא פרח, ציפור לא צייץ, שום דבר לא נע בעולם, היה גילוי של אלוקות אנוכי, העולם שותק ונשמעים עשרת הדיברות. האם העולם קיבל את זה, את עשרת הדיברות? האם העולם כבר באותו הרגע הפך להיות עולם של עשרת הדיברות? התשובה היא עדיין לא, כיוון שנדרשה עדיין עבודה של ארוכת שנים כדי אכן שהדברים האלה יהפכו להיות נחלה אישית של העולם, שהאוכלוסייה האנושית בעולם בעצמה תחוקק חוקים ותיזום את העניין הזה מצד עצמה. ולכן כאשר הדברים באים מצד העליון יש להם השפעה עצומה, והגילוי הזה נדרש כשמתחילים עניין כדי להבהיר לעולם שזה הנקודה, אין לך אפשרות אחרת. אבל העבודה של הבירור הפנימי והיסודי צריכה להתבצע דווקא בכוח התוקף והחוזק של התחתון. שלא זו בלבד שהחוזק והתוקף הבלי גבול דור הקדושה נמשך ומאיר בכל מקום מבלי להתחשב במציאות המנגד, שכפי שאמרנו במילים בוטות זה לא חוכמה, כאשר יש גילוי אור אלוקי ואז התחתון נעלם, אלא החוכמה היא, אלא עוד זאת, שישנה התעסקות עם המנגד לבטלו מכל וכל ועד להפכו לקדושה. והתוצאה, כפי שאנחנו רואים, כאשר למשל המפגש של יעקב עם עשיו, במפגש הזה של יעקב עם עשיו לאחר שהוא חוזר מלבן, יעקב עומד בפני השאלה כיצד לגשת לטפל בעשיו. יש אפשרות שיעקב אבינו יתקשר עם מקור הקדושה באופן כל כך נעלה שהגילוי האלוקי של יעקב שיוקרן מיעקב יבטל מכל וכל את מציאותו של עשיו. ועל כך כדאי לספר את הסיפור הידוע, שכאשר אדמור הזקן היה בכלא במאסר המפורסם שהשתחרר ממנו ביוטט כסלב, אז פנו לכמה וכמה מהצדיקים שיפעלו בתפילות ובאמצעים שבידיהם כדי לסייע לאדמור הזקן לצאת מן המצר והשוויה. אחד מגדולי הצדיקים שבאו אליו וביקשו ממנו שגם הוא יתפלל, אז הוא אמר שהוא מתפלא, כיוון שאדמור הזקן יכול היה מצד גדולתו של אדמור הזקן לשרוף את כל פטרבורג. אם כן, בשביל מה הוא היה צריך להיעשר, ויכול היה בכמה מילים לשרוף את כל פטרבורג, ובמילא אין אפשרות לאסור אותו ושום דבר לא יכול לעמוד כנגדו. שאמרו את זה לאדמור הזקן, אמר אדמור הזקן שגם יעקב אבינו כאשר הוא נפגש עם עשיו הוא הביא לו דורון, הביא לו מנחה. זאת אומרת, גם שמצד היכולת העצמית של יעקב אבינו יכול היה לבטל את עשיו מכל וכל עם ה-400 איש אשר איתו, אבל לא זו הכוונה והתכלית. הכוונה היא להפוך את עשיו למסייע דקדושה ורב תבועות בכוח שור, שאותו עשיו הרשע מייצג אדום, הוא יהיה זה שעלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. אין הכוונה לשפוט את הר עשיו במובן של האנשה או במובן של השמדה, אלא לשפוט מלשון לימוד הלכות, לימוד תורה, שאדרבה, העלאת עשיו שיהיה מסייע בגאולה. ולכן יעקב אבינו מנסה לראות האם ניתן להשפיע, לדבר על מוחו וליבו של עשיו, אבל כאשר הוא רואה שעדיין זה לא אפשרי, אז אומרת נעלה לאיתי עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. זה ייקח זמן,
אבל בנה ייפגשו עם בניך, ובמהלך הדורות הם ישפיעו על בניך, לא באופן של חוקה חקקתי גזרה גזרתי, אלא באופן שגם שכלכם, גם האישיות שלכם, של אומות העולם, תסכים ותבין שאכן האלוקות זה העניין העיקרי, זה העניין הטוב בבריאה, ועד אשר אומר לצפון תני, כלומר אותה צפון שעליה נאמר מצפון תיפתח הרעה, שזה עניינו של אדום, של עשיו וכן הלאה, אותה צפון היא הופכת להיות למסייעת בגאולה של עם ישראל. ולכן גם כאן, בעניין הזה של מטות מסעי, השלמות היא שדווקא החזק חזק הוא בא לאחר מסעי. מסעי מבטא את עבודת התחתון. שהתוקף והחוזק הוא שעל ידי עבודת התחתון מצליחים לברר את המציאות של העולם. בירור כזה, איתי יותר כפי שאמרנו מקודם, הוא בקצב של נבראים, בקצב של התחתון, ובכל מקרה הוא זקוק לסיוע של העליון, אבל אזי הביצוע הוא יסודי. הבריאה כולה הופכת להיות מוכשרת לקבלת הגילוי האלוקי, הגאולה האמיתית והשלמה. והשלמות האמיתית החזק היא בחיבור מטות ומסעי יחד. וגם בשנה שאצלנו תשס"ח, כאשר מטות ומסעי אינם מחוברים, אבל הם בסמיכות זה לזה, גם מכך אפשר לומר שהשלמות היא דווקא על ידי שניהם. החוזק דמטות יש בו מעלת אור הקדושה שלמעלה מהגבלה, אבל כיוון שחוזק זה הוא מצד העליון, ואגב כדרכו של המטה שאכן הוא מלמעלה למטה, רחב למעלה, צר למטה, ואינו שייך למציאות של התחתון המנגד, ועד רבה לא מתחשבים בו, אז המטה מבטא באמת את התוקף של העליון. ואילו החוזק דמסעי, אותו מסלול מפותל שבני ישראל עברו במהלך 42 המסעות במשך 40 שנה, מסלול שמבטא את לא את הקו הישר האלוקי העוצמתי, אלא מבטא את נפתולי הנברא. ולכן בני ישראל יוצרים באמת מסלול כל כך מפותל, עלייה עד לצפון וחזרה וכו' וכו'. כיוון שזה מבטא את עבודת הנבראים, יש בו את המעלה דביטול המנגד, אבל אותו מצד התחתון שאין בו את התוקף הבלתי מוגבל דעליון, הרי הוא במדידה והגבלה ושייך בו שינוי והפסק. החיסרון בעבודת הנבראים, כיוון שהנברא הוא מוגבל, לכן יכול להיות בעבודה הזאת חיסרון והפסק. ולכן אנחנו צריכים את החיבור של מטות מסעי, שמחד גיסה את עניין הנצחיות, את עניין התוקף הבלתי מוגבל, התוקף של למעלה מעולם, אנחנו מקבלים המושג מטות, ראשי המטות, מטה, מפרשת מטות. ואילו את הירידת האור אלא למטה מטה, ובאופן שיתקבל ויתפס בעולם, זה דווקא על ידי מסעי. לכן השלמות האמיתית דחזק היא בחיבור מטות מסעי גם יחד, שישנם בית המעלות. חוזק ותוקף המשכת האור של למעלה מהגבלה, מטות, והחוזק והתוקף שבביטול הפיכת המנגד על ידי העלאת התחתון, ושניהם יחד, שביטול המנגד יהיה באופן קבוע ונצחי. המושגים האלה, קבוע ונצחי, זה מושגים מעולמו של העליון, בעולמו של התחתון, בעולמו של הנברא, אין קבוע ונצחי. הדבר הכי קבוע הוא זמני ביותר. אבל כאשר מחברים את עבודת העליון, דיינו ממשיכים מאיתו התברך, ההתקשרות הכי עצמותית אליו התברך, מצליחים להמשיך ממקור הנצחיות והקביעות, אל עבודת התחתון, אל הכי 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 למטה. וזה השלמות של שניהם יחד. כיוון שאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שמצפים כל כך לבניית בית המקדש, כפי שאמרנו מקודם, שאם לפני שנים רבות בין המצרים הייתה תקופה שהזכירה את החורבן, הרי דווקא עכשיו זה מזכיר את העת רצון לבניין בית המקדש השלישי. ועד רבה, הרמז בשלושת השבועות לאותם שלושה שבועות שבהם ממהרים השקדים לפרוח, להבשיל, כפי שאומרים חז"ל, שהקדוש מראה לירמיהו, מה אתה רואה ירמיהו? מקל שקד אני רואה. מדוע דווקא מקל שקד? כיוון שהוא ממהר מהרגע שנראים הפרחים עד שהפירות בשלים, 21 יום, 3 שבועות, כי שוקד אני על דברי לעשותו. הקדוש רוצה להראות עד כמה הוא רוצה להזדרז בבניין בית המקדש ובגאולת ישראל, לכן הוא מבטא את זה בשקדים. אם כן, התקופה הזאת של שלושת השבועות זה העת רצון הגדול ביותר במהלך השנה לבניין בית המקדש השלישי.
אז אומר רבי, בואו נתבונן באמת בעניינו של בית המקדש השלישי בהקשרים הקודמים של המשכה והעלאה. ובהקדמה, שהכוונה והתכלית דחורבן והגלות היא על מנת לבוא למעלה והשלמות בבניין בית המקדש העתיד וגולה עתידה. זה ללא ספק שאין הקדוש הוא הורס בניין אלא כדי לבנות בניין יפה ימינו, הוא כמאמר של חז"ל שדווקא בחודש זה, בחודש החמישי, חודש שמזלו אריה, אז דווקא אז עלה אריה סנחיר נבוכדנצר והחריב את אריאל כדי שיבוא אריה, זה הקדוש ברוך הוא, אריה שאג מי לא יראה, ויבנה את אריאל מחדש בבית המקדש השלישי. כל עניינו של החורבן כדי לבנות בית גדול יותר, יפה יותר, ולא בתוספת, אלא בעניין, במהות. ובית המקדש השלישי, בזה מודגש העניין של החזקה, בית המקדש שלישי, גאולה שלישית. ואז ברא בזה, מעלתו של בית המקדש העתיד, מקדש עדנין, כוננו ידיך, שניים, שתי ידיים, כשהשם ימלוך לעולם ועד, לעתיד לבוא שהמלוכה שלו, המעלה הזאת של בניין בית המקדש השלישי נאמרה כבר בשירת הים. וזה רגע שבני ישראל יצאו מים סוף, יצאו ממצרים, אז במהלך השירה הם מדברים על מקדש עדני כוננו ידיך. על איזה בית מקדש? בית המקדש השלישי. בנוגע לבית המקדש שהיו צריכים לבנות בכניסה לארץ תכף ומיד, כמאמר הזל, אילו זכו ישראל כיוון שעלו פרסות רגלי מן הים, היו נכנסים אל הארץ. ואז הייתה כניסה לארץ על ידי משה באופן שהיא גאולה נצחית שאין אחרי הגלות, ואז היו זוכים לבניין לבית המקדש הנצחי שאין אחריו חורבן. ויש לומר שכיוון שכל ענייני התורה הם אמיתיים ונצחיים, כולל גם עניינים שהובאו בתור כסל כדעתך, כאפשרות אילו זכו, בנידון דידן, אילו זכו, ישנה גם עתה העניין לגאולה נצחית ובית המקדש ובאופן של חוזק ותוקף, אלא שהחוזק והתוקף שלהם הוא מצד העליון בלבד, ולכן בעולמו של התחתון יכול להיות וישנו מצב של חורבן וגלות. זאת אומרת, אומר רבי, זה שחז"ל אומרים אילו זכו, יכלו באמת להיכנס מיד לבניין בית המקדש השלישי, הרי הוא אומר אין כאן עניין של אילו זכו, זה אכן קיים, זה מתקיים. אבל כל זה מתקיים רק מצד ראייתו של העליון, רק מצד ההסתכלות האלוקית מלמעלה. אבל בעולמו של התחתון עדיין זה לא כך. לאידך לא מספיק החוזק והתוקף בגאולה או בניין בית המקדש מצד התחתון בגלל, כיוון שמלכתחילה ברור אם כל בניין בית המקדש וכל העניין הזה יהיה בכוחו של הנברא, אז זה אמור להיפסק, כמו שהיה בבית שני 420 שנה, אבל נפסק. ולכן יש צורך בחיבור בית המעלות, חוזק ותוקף דגולה בין בית המקדש מצד העליון, ומצד התחתון גם יחד, שאז נעשית גולה נצחית ובית המקדש נצחי. וכאן הרב מסביר את הדברים, את ההבחנה בין שני בתי המקדש לעומת השלישי, ביתר ביאור, וכך יובל לנו העניין המיוחד של בית המקדש השלישי. אומר רבי שליט המלך המשיח כך, באות ו, זהו החילוק שבין בית בתי המקדש, בית ראשון ובית שני, לבין בית המקדש השלישי שהוא גאולה שלישית. בית ראשון מספר אחד שנבדל די שלמה, שנאמר בו יושב שלמה על כיסא השם, היה עיקר עניינו מצד העליון, באופן של המשכה מלמעלה. כפי שידוע שמשה רבנו כשירד מהר סיני ניתנה לו מגילת המקדש, מגילה שבה נכתב כל העניין של בית המקדש כולל מידותיו וכו' וכו'. המגילה הזאת נמסרה על ידי יהושע ועד שהגיע לדוד המלך, ודוד המלך מסר אותו לשלמה. זאת אומרת שכל העניין שבעניין בית המקדש זהו תכתיב מלמעלה. זה לגבי התוכנית. לגבי הבנייה עצמה, חז"ל מתארים שכל בניית בית המקדש הראשון הייתה ניסית שבניסית, לא פסקה רצועה ומנעל אחד מכל עשרות אלפי העבדים, העבדים וכל אלה הפועלים שפעלו בבניין בית המקדש. הגילוי האלוקי שהיה בבית ראשון היה אדיר ונפלא. היו כמה וכמה עניינים פלאיים שלא היו בהלכה מכן בבית שני. אפשר לומר שבית המקדש הראשון היה תחילתו נס והמשכו נס, וכל קיומו היה נס גלוי, כיוון שהוא באמת מבטא את העניין של הגילוי כפי שהוא בא מלמעלה. הוא לא מבטא את עבודת התחתון, הוא לא נבנה כתוצאה מדרישת
עם ישראל רוצים את בית המקדש, אלא הוא נבנה באופן של התארות הדלעילה. דוד המלך זה שפנה לנתן ואומר לו, הייתכן שארון השם יהיה ללא בית, ואני כן אהיה בבית. כלומר, היוזמה באה מצד לא הדרישה של העם, אלא מצד הכתבה מלמעלה. ולכן, כיוון שזה בא מצד המשכה מלמעלה, מצד הגילוי האלוקי כפי שבעולמות עליונים, אבל לא היה קשור כל כך עם מציאות התחתון, ולכן הוא לא נתפס במושגי העולם הזה של זמן ומקום, ולכן גם בגובהו וגם בממדי הזמן שלו, אז הוא היה קטן מאשר בית שני. הוא רק 410 שנים לעומת בית שני של 420 שנה. בית שני, לעומת זאת, נבנה באופן ממש מלמטה למעלה. היוזמה באה על ידי תחתית. כורש המלך פרס נותן את ההצהרה המפורשמת שמי שרוצה שיעלה ויבנה את בית המקדש. מספר העולים לארץ ישראל למספר קטן ויותר. בתחילה נבנה הבית בצורה מוקטנת, ורק לאחר מכן בזמן הורדוס אז הבית הגיע לשיא תפארתו. כלומר, יש לנו עלייה מדורגת ממטה למעלה. ויש כאן את המעלה של העלאה ממטה למעלה, שהיא בדרך כלל עבודת התשובה, לעומת בית ראשון הוא בבחינת עבודת הצדיקים. וכיוון שהוא נבע מתוקף עבודת התחתון, לכן הייתה לו יותר שייכות לעבודת התחתון, לעולם הזה, למימדים של זמן ומקום, ולכן הוא היה גדול יותר גם בגובה וגם בזמן, 420 שנה, לעומת 410. ואין כאן הבחנה כמותית בסך הכל הבדל של 10 שנים בין בית ראשון לבית שני. בית ראשון 410, בית שני 420. אלא מדובר כאן בהבחנה מהותית, כיוון שאלה הם 10 שנים של גילוי אלוקי שנבע מעבודת התחתון. אבל בסופו של דבר, כיוון שתחתון הוא מוגבל, לכן גם כן תוצאות עבודתו מוגבלות, ואז במילא בית המקדש נחרב. אמנם הייתה לו שייכות גדולה יותר לעולם, שהיה גדול מבית ראשון, כמו שכתוב, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, בבניין הוא היה גדול ממנו בשנים, אבל אידך מיותו מצד התחתון שהוא במדידה והגבלה, היה בו גם חורבן והפסק, ואדרבה, במשך זמן ארוך יותר מחורבן והפסק בית ראשון, בית ראשון הייתה גלות של 70 שנה, ואילו בבית שני אנחנו עד... ונוסף לזה, גם בזמן קיומו לא הייתה מעלה והשלמות בבית ראשון שחסרו בו חמישה דברים. אם כן, זה ההבחנה בין בית ראשון לבית שני. בית ראשון, גילוי אלוקי מלמעלה, בית שני, עבודת התחתון, מביאה את הגילוי האלוקי על המעלות והחסרונות שבזה. אבל אי אפשר לקחת את אחד מהם ולהסתפק בו, כיוון שבכל אחד מהם יש מעלה וחיסרון. צריך את בית המקדש השלישי, שהוא למעלה משניהם, כולל את שניהם, כולל את שני המעלות, ומתקן את שני החסרונות שבזה ובזה. החידוש לבית המקדש השלישי בגאולה השלישית הוא בחיבור והאחדות עליון ותחתון גם יחד, שלכן הוא יהיה באופן של חוזק ותוקף בתכלית השלמות, גאולה נצחית ובית המקדש נצחי. מחד גיסא הוא יהיה ביטוי של שלמות עבודת התחתון, לא תישאר שום נקודה בעולם שהיא מחוץ לעניין האלוקי. כי אז יהפוך אל עמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם עובדו שכם אחד, האומות יקראו לאלוקות לא רק מצד זה שהקדוש מתגלה, אלא מצד זה שכבר הובן אצלהם העניין ששם המצוות בני נוח, באופן שזה דבר טבעי, זה כבר הלך החשיבה האנושי. ולאידך גיסא, הדבר הזה לא יהיה בר חלוף כדרכו של הנברא, אלא זה יהיה לזה תוקף נצחיות לעד, כיוון שיתגלה, תתגלה העוצמה האלוקית. ויש לומר שהמעלה והחוזק והתוקף דבית המקדש השלישי וגאולה שלישית מודגשת יותר בכך שהגאולה העתידה נקראת לפעמים בשם גאולה רביעית ולפעמים גם בשם גאולה חמישית, שזו היא כבר דרגה בפני עצמה, כיוון שבהגבלה לארבע אותיות שם הוויה, אז אם כן, הגאולה החמישית היא מקבילה לקוצו של יוד הרומז לכתר ולעצמותו יתברך. וזה הדרגה שמודגש בה שהיא למעלה מהגדרים של עליון ותחתון, לכן ביכולתה לחבר את שני המעלות יחד, את העליון והתחתון. מההוראות לפועל בעניין שלנו, לאחר שהרבי שליט המלך המשיח מבאר בהרחבה גם כן את הנלמד מיום ההילולה של אהרון הכהן, יום ההילולה היחיד שנאמר מפורש בתורה בחודש החמישי, באחד החודש, זה א' לחודש מנחם אב,
אז נפטר אהרון הכהן, אוהב ישראל, הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב את הבריות, ומההוראות מהאמור לעיל בנוגע למעשה בפועל. ועומדנו בשבת חזק, זה ספר רביעי שבו מתחילים גם ספר חמישי, בפרט כשחל בחודש החמישי, שבו מודגש החוזק והתוקף דבית המקדש העתיד בגאולה עתידה, שהיא לא רק גאולה שלישית, אלא גם גאולה רביעית, ועד שהיא בעצם גאולה חמישית, להיות למעלה לגמרי מחילוקי דרגות בית ראשון ושני, צריכה להיות הדגשה מיוחדת בנוגע לנקודת האחדות שלמעלה מהתחלקות. ישנה את נקודת האחדות שלנו, כל בני ישראל יחד, שלנו והתורה יחד, שלנו והתורה וישראל והקדוש ברוך הוא יחד, הנקודה שבה כולנו עניין אחד למעלה מהתחלקות. עניין זה בא במעשה בפועל על ידי הליכה בדרכיו של אהרון, שיום הסתלקותו בחודש החמישי, באחד לחודש, כציווי בהוראת המשנה מסכת אבות. הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כיצד אפשר להגיע לזה? על ידי זה שמגלים את נקודת האחדות שלמעלה מתחלקות. שאז בעצם גם אנחנו וגם חברינו וכל בעצם נברא בעולם, יש בו את הנקודת החיבור אל האלוקות. ואם מדובר על בני ישראל, הרי כולנו נשמה אחת, כולנו כלולים בנשמתו של הרבי שליט"א מלך המשיח, כפי שידוע שעצם הנשמה כוללת את כל הדרגות, ועצם הנשמה הכללית של נשמות ישראל, דרגת יחידה, זוהי דרגתו של משיח, זוהי דרגתו של הרבי שליט"א מלך המשיח. ובפרטיות יותר, על פי הדיוק לשון המשנה, הווי מתלמידיו של אהרון, הווי לשון ציווי, שאין רק סיפור כאן על דבר הנהגה דמידת חסידות, כמו בכמה עניינים מסכת אבות, אלא יש כאן ציווי והוראה להיות מתלמידיו של אהרון. דבר ראשון, לומדים מכאן שזה הוראה, כל אחד צריך להיות כך. ב', מתלמידיו של אהרון דייקה לשון רבים, להיות באחד מיני רבים, כיוון שהשתדלותו בקיום הנהגתו של אהרון היא ביחד עם רבים, על ידי זה שהוא מקרב שיהיו עוד רבים כתלמידיו של אהרון, שעל ידי זה נתווסף בזה יותר מצד העניין של קנאת סופרים תרבה חוכמה, ריבוי אמיתי בלי גבול, וריבוי כזה הוא זה שקשור בלי גבול האמיתי עם הבלי גבול האמיתי, עם עצמותו יתברך. יש להוסיף ולהדגיש את הקשר והשייכות של אהבת ישראל לגאולה עתידה, לא רק מפני שביטול הגלות הוא על ידי ביטול סיבת הגלות, כפי שבדרך כלל היו רגילים לומר שבגלל שנאת חינם חרב בית המקדש, ובגלל אהבת חינם ייבנהו מחדש, להדגיש, לתקן את סיבת השנאת חינם. את זה כבר ברוך השם אנחנו עברנו, שהרי בעומדנו לאחרי סיום מעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות, לאחרי סיום כל המבט מסעות במדבר העמים, כלומר רבי שליט"א מלך המשיח כאן קובע באופן נחרץ, עם ישראל עבר את מסלול הנידודים שנקבע לו בראשית יציאתו לאחר חורבן, ביציאתו למסלול הארוך הזה, עברנו את המבט מסעות ונמצאים כבר על ירדן יריחו, שזו בעצם דרגתו של משיח, כיוון שירדן מלשון יורה דין, יריחו מלשון ריח, ועליו נאמר בחז"ל מורח ודאין, מלך המשיח הוא מריח ודן. ונמצאים על ירדן יריחו, על סף הגאולה, שבוודאי שכבר נתקנה סיבת הגלות, ולכן ההדגשה של אהבת ישראל כיום היא בתור טעימה ועד להתחלה דגאולה אמיתית והשלמה, קשורה עם נקודת האחדות שלמעלה מהתחלקות, שמודגשת באחדותם של ישראל מצד בחינת יחידה, שבזה כל ישראל שווים, כיוון שיחידה זו עצם הנשמה, נמצאת בכל ישראל שווים, ויחידה היא ניצוץ מנשמתו של משיח, יחידה הכללית, כפי שמופיע בספרים, שדוד זכה לדרגת נפש, אליהו זכה לדרגת רוח, משה זכה לדרגת נשמה, אדם הראשון זכה לדרגת יחידה, דרגת חיה, סליחה, ומשיח צדקנו, הרבי שליט"א מלך המשיח, זוכה לדרגת יחידה. כלומר, הדרגה של עצם הנשמה היא זו שמתגלית אצל הרבי שליט"א מלך המשיח, וכשהיא מתגלית, הדבר הזה באופן הכי טבעי מתגלה אצל כל אחד ואחד מעם ישראל. ואז כל התפקוד שלנו הוא לא תפקוד של איזושהי הערה נשמתית בתוכנו, אלא עצם הנשמה מתגלית אצל כל יהודי, ואז אהבת ישראל שלנו היא איכות אחרת לגמרי, הלימוד תורה שלנו באופן אחר לגמרי, ההתקשרות שלנו אל עצמותו יתברך היא באופן אחר לגמרי, ואז זוכים לגאולה אמיתית ושלמה באופן הפשוט ביותר. ואם כן נסיים באות ט"ז, ויהי רצון שהדיבור וההחלטות הטובות בכל הנעל, וזה לאחר שהרבי מדבר גם כן באריכות על עריכת הסיומים, שבעיקר מתחילים מראש חודש מנחם אב, אבל יש עניין גדול אם אפשר עוד לפני כן.
ימהרו ויזרזו ויביאו בפועל בגלוי ממש את החוזק והתוקף של הגאולה השלישית ואת בית המקדש השלישי, ובפשטות שנוסף לכך שכבר סיימו כל פרטי מבית מסעות במדבר העמים שבזמן הגלות ועומדים כבר על ירדן יריחו, מעבר לירדן יריחו קדמה מזרחה, עוברים את הירדן מערבה ונכנסים לארץ ישראל, ובארץ ישראל עצמה הולכים מערבה לירושלים עיר הקודש ובית המקדש השלישי עד לקודש הקודשים במערבו של בית המקדש שבו נמצא אהרון והלוחות. וקיצו ורנו שוכני עפר, ומשה ואהרון ובעל ההילולה דראש חודש מנחם אב, דיינו אהרון, באימהם, וכל הצדיקים ונשיאי ישראל אימהם, בכבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר מסידורנו אימהם, ביחד עם נשמות בגופים דכל בני ישראל שבדורנו זה. בנערינו בזקננו בגומר, בבנינו ובנותינו, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל, וכולם יחדיו לומדים תורה חדשה שמאיתי תצא, אלה הדברים אשר דיבר משה, גואל ראשון וגואל אחרון, אל כל ישראל, אלה דייקה. מראה בצבאו ואומר אלה בפועל ובגלוי ותכף ומיד ממש. ויחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.